どうぞ。הטקס הצנוע הזה התקיים בשבוע שעבר. 10 עלות מעל 3 אנדרטות המייצגות 3 מחוזות שנפגעו קשה בצונאמי לפני 10 שנים. כמו מונימנט ניווה, פוקושינה נו, קנשה נו קימוצ'י. それからアスリートに対する力強い応援の思いというものが込められているわけであります。יפן רצתה להראות לעולם דרך חלון הראווה העצום הזה שנקרא אולימפיאדה, איך התאוששה מאחד האסונות הקשים שידעה. אבל התיירים לא יגיעו, והאירוע, שיפתח ממש עוד מעט, יהיה רחוק מאוד ממה שהיפנים קיוו ופיללו. טוקיו! לפני 8 שנים מצב הרוח הלאומי נסק לשמיים, בשעה שהמדינה עוד לקקה את פצעי פוקושימה והתמודדה עם משבר כלכלי, נבחרה טוקיו לארח את המשחקים האולימפיים ב-2020, 5 עשורים לאחר שהייתה למדינה האסייתית הראשונה שזכתה לארח את התחרות הגדולה בתבל. 2020年東京オリンピックパラリンピック世界からのお客様世界からのアスリートがワクワクしながら東京に来てくださるそんなオリンピックパラリンピックを目指したいと思っています。היפנים היו נחושים להרים פסטיבל בלתי נשכח שיגרום לאנשי הוועד האולימפי להתחרט שלא בחרו בהם לפני 4 שנים. זו הייתה אמורה להיות נקודת הציון לסוף השנים הרעות, עד שבא משהו שאיש לא חלם שיקרה אפילו בחלומות הפרועים ביותר. The World Health Organization has now confirmed what many epidemiologists have been saying for weeks. The coronavirus is a pandemic. מכל התרחישים שהובאו בחשבון, כנראה שהתפרצות מגפה עולמית לא הייתה ברשימה. בהתחלה עוד הייתה תקווה שעד הקיץ זה יעבור. אלא שנבואת החום יחסל את הקורונה, כפי שאנחנו יודעים, לא התגשמה. בפעם הראשונה בהיסטוריה, המשחקים האולימפיים נדחים. היפנים לא נשברו, הם עשו את ההתאמות ואף מתגו את אולימפיאת 2021 כאירוע שיאחד שוב את המין האנושי לאחר שנה של סגרים וריחוק חברתי. The world comes back together. For an Olympics, unlike any other. אבל איך אומרים, תוכניות לחוד וקורונה לחוד. The CDC director is now warning a second wave of coronavirus infections this winter. Japan has declared a state of emergency in Tokyo. העסק התחיל להסתבך, הקורונה המשיכה להשתולל, הלחץ הציבורי הלך וגבר. את ההשבחה! את ההשבחה! סטופ טוקיו אולימפיקס! סטופ טוקיו אולימפיקס! עד מהרה התפתחה תנועה קולנית של מתנגדים לאירוח המשחקים. היפנים רצו להראות לעולם מה הם יודעים לעשות, אבל לא בכל מחיר. לבסוף הוחלט לאסור הגעת צופים מחוץ לארץ, אבל גם זה לא הרגיע את התושבים. בחודש מאי האחרון, לא פחות מ-75% מהם רצו בביטול כאב הראש הזה. החיסונים היו התקווה האולימפית הגדולה ביותר, אבל דווקא ביפן לא היוו פקטור מסייע. מבצע החיסונים החל מאוחר והתנהל באיטיות, כרגע רק כ-20% מהתושבים מחוסנים באופן מלא. המארגנים התחילו להפנים שהמשחקים האלה יהיו היסטוריים ולא מהסיבות הנכונות. ההודעה הזאת הייתה אולי הקשה מכולן, בוודאי בעבור עם שמתקשה לחיות עם כישלון ואכזבה. רבים תהו ותוהים מדוע המשחקים מתקיימים בימים של מגפה עולמית. ואם אין קהל, מה הטעם בכלל? אז מעבר לחוזה עם הוועד האולימפי, ישנו הרצון הטבעי לבוא ולומר, ההצגה חייבת להימשך. כמובן, ישנם הספורטאים שהקדישו שנים לאימונים מפרכים, ויש עוד משהו. בייג'ינג! בשנה הבאה תארח היריבה הגדולה, סין, את אולימפיאת החורף בבייג'ינג. גם זה שיקול שנלקח בחשבון. אז יש את התשובה, כל מנה דו יהיו כזאת לירות, כנ
だからやるかやらないかという議論をするのはもう超えて、どうやってやるのかと、そして新しいオリンピックを考えようと。この際ב-1964 זו הייתה אולימפיאדת השיקום הפיזי והתדמיתי של יפן לאחר מלחמת העולם השנייה. גם הפעם, יפן רצתה לשקם את תדמיתה, גאוותה ומצב הרוח שלה. אז נכון, מה שקרה רחוק ממה שתוכנן, עכשיו תנו להם איכשהו לנסות ולהעביר לנו אולימפיאדה שתיזכר מהסיבות הנכונות.